יופי, שלום לכולם, בוקר טוב. אנחנו התכנסנו כאן היום לוובינר נוסף מבית אגף יבוא מכס ותקינה בלשכת המסחר, והפעם אנחנו מארחים את עורך דין גיל נדל, שאנחנו משתפים איתו פעולה בוובינרים רבים בעבר, בהווה, ואני בטוחה שגם בעתיד. אנחנו מתמקדים היום בהסכם הסחר החדש עם דרום קוריאה, שצפוי להיכנס לתוקף בראשון לדצמבר. התאריך הזה מסתמן שהוא אכן יקרה, מאחר וביום חמישי האחרון פורסמה טיוטה של צו תעריף המכס ומס הקנייה, שבעצם מטמיעה את הסכם הסחר הזה וממש מפרטת את פרטי המכס שרלוונטיים לכל הפעימות השונות. הסכם הסחר הזה תומן בחובו כל מיני תועלות לאותם פרטי מכס שאנחנו רואים שעדיין קיים עליהם מכס, בראש ובראשונה תעשיית הרכב. רק נגיד בפתיחה משהו מאוד רלוונטי, תוכנית מכס אפס היא לגמרי נמצאת בתוקף, לצד הוראות שעה נוספות שבעצם הפחיתו או ביטלו מכסים על שורה ארוכה של מוצרים, וכל הוראות השעה הללו הם ככה הם אמורות להסתיים בתום השנה הנוכחית ב-2022, כאשר אנחנו יודעים היטב שנמצאים בדיונים לקראת הקמת ממשלה, ולא אלאה אתכם בדיוק באיזה סעיף לחוק יסוד הכנסת, אבל הייעוץ המשפטי שלנו כאן בלשכה, נוכח ההקמה של הממשלה, המשמעות היא שהוראות השעה הללו לא רק תוכנית מכס אפס, אלא כל הוראות השעה שבעצם הפחיתו או ביטלו מכסים עד תום השנה הנוכחית, בעצם מוארכות לשלושה חודשים קדימה, זאת אומרת מתישהו בפברואר 2023. שאלת המיליון דולר זה האם אנחנו נראה הערכה נוספת של הוראות השעה הללו, ואת זה אנחנו כבר לא יודעים להגיד. פה נכנס לידי ביטוי הסכמי הסחר. רגע, רק לפני, ובשביל הזהירות אני אגיד שייתכן מצב תיאורטי שבו שר אוצר חדש יחליט שהוא רוצה לבטל את הוראות השעה האלה עוד קודם לכן. נכון. אבל תיאורטית זה יכול להיות. תיאורטית זה יכול לקרות. מה שלא יהיה, על כל פנים, הסכמי הסחר לא הולכים לשום מקום, והתועלת שלהם היא מאוד משמעותית. אם וכאשר הוראות השעה הללו לא יחודשו או חלקן יבוטלו, אז הסכמי הסחר שבמסגרתם אנחנו מוכיחים שיש לנו מוצר שעומד בכללים, בכללי המקור וביתר כללי הסכם הסחר, ואנחנו יכולים לקבל את הטבת המכס, הופך להיות כמובן מאוד רלוונטי. אז עד כאן ההקדמה. מבחינת מנהלות, הוובינר הזה כרגיל הוא מוקלט והוא יעלה לעמוד היוטיוב של לשכת המסחר, לאחר מכן אנחנו נצרף קישור להקלטה ואת המצגת של גיל לכל הנרשמים. אז כן, מוזמנים לצאת לדרך, גיל בבקשה. לא ציינתי, עורך דין גיל נדל, ראש, לא רגע, ממחלקת מיסים עקיפים ומומחה לדיני מיסוי ויבוא ויצוא במשרד עורכי הדין גולדפרב זליגמן, אז מוזמנים. תודה רבה ובוקר טוב לכולם, ובואו נצא לדרך. אז שמי עורך דין גיל נדל, אני שותף וראש תחום יבוא ויצוא במשרד עורכי הדין גולדפרב זליגמן, ונספר היום על הסכם הסחר החופשי עם דרום קוריאה. ועל מה נדבר היום? נשחח על הסכם הסחר, על מועד הכניסה לתוקף הצפוי, נדבר על ההפחתות השונות, על המודל, איך זה בדיוק עובד, נדבר על כללי המקור, נדבר על איך אנחנו מוכיחים שהמוצר עומד בכללי המקור, ועל תקופת המעבר. תקופת המעבר זה מה קורה אם יש לי סחורה שמגיעה כבר היום לישראל, מה אני עושה איתה, אם אני אוכל לשחרר אותה בפטור ממכס, איך זה בדיוק קורה. אז על כל זה נדבר היום בוובינר שלנו. אם יהיו שאלות תוך כדי, אתם מוזמנים כמובן ב-Q&A או ב-Q&A של הוובינר, להעלות שאלות, ואני מדי פעם יעצור ככה ואשאל שאלות. לפני שנתחיל, אני מוכן להיות קצת יותר ליברל או נועז, נאמר, מרז ומרב, ואני מאמין שהפחתות המכסים של מכס אפס ושל התוכניות השונות, הוראות השעה, שכרגע הם עד מתישהו בפברואר, הם יוארכו. למה אני אומר את זה? אני אומר את זה משתי סיבות. א', כי בעבר הוראות שעה הוארכו, מי שזוכר את זה בטקסטיל ובטלפונים הסלולריים ובמוצרי החשמל הלבנים, הוראות השעה הוארכו, בסופו של דבר הפכו להיות הפחתות קבועות. ודבר שני, המדינה נמצאת בעודף הכנסות דרמטי ממיסים, הוויכוח הוא בכמה.
ראיתי שני, בהפרש של יום אחד מלפני שבוע ללפני 5 ימים, האם אנחנו נמצאים בעודף גבייה של 60 מיליארד שקל, או בעודף גבייה של 30 מיליארד שקל, או איפשהו באמצע. כסף יש, וכל תוכנית מכס אפס... גם דרישות קואליציוניות יש, גיל, אל תשכח. תמיד יש קואליציה, תמיד יש כספים, זאת אומרת, זה לא משהו חדש. כל קואליציה יש את הכספים שלה, תמיד זה במסגרת התקציב. לכן אני מאמין שההפחתות האלה בהחלט ימשיכו. זה לפחות נראה לי הנחת מוצא סבירה והגיונית. עכשיו באמת, בואו נדבר על מה שקורה איתנו. אז קודם כל, ההודעה הזאת הייתה ממש מיד אחרי ראש השנה, ניתנה הודעה על ידי משרד הכלכלה באתר, וכתוב שההסכם לאזור סחר חופשי בין ישראל לבין קוריאה הדרומית צפוי להיכנס ב-1 בדצמבר, ההסכם נחתם כבר במאי 2021, אז עוד לא ידענו מה קורה, חיכינו לראות לאיפה זה הולך, ובאמת כפי שמירב גם אמרה בדברי הקדמה, הוובינר שלנו יצא בעיתוי, בתזמון פנטסטי, התלבטנו אם לעשות אותו בשבוע שעבר או השבוע, אמרנו בואו נחכה כי כל יום שעובר יש סיכוי שלנו יותר ודאות, ובאמת ביום חמישי האחרון פורסמה הטיוטה הזאת באתר התזכירים, בשעה 13:25 ביום חמישי פורסמה טיוטה צו תעריף המכס, שנדבר עליה, שימו לב, אתם רואים את זה פה, היא פתוחה להערות הציבור עד 24 בנובמבר 2022, זה לא עוד הרבה זמן, עוד 10 ימים, למה חשוב לכם? עוד רגע תראו איפה אתכם זה מעניין, איפה לכם זה רלוונטי. אני כבר אקדים ואומר שהוובינר שלנו היום הוא בזווית ראייה של יבואנים, אבל אם יש פה יצואנים לדרום קוריאה, אז תחשבו גם בכיוון שלכם וגם את נושא הערות הציבור, תחשבו בכיוון של מה אתם הייתם רוצים לעשות כדי להשפיע, אני אגע בזה בהמשך בנקודה ספציפית. אבל כרגע אנחנו מדברים מזווית הראייה שלכם כיבואנים, איפה זה רלוונטי לכם, מה זה אומר לכם. כמובן שאנחנו מדברים על פטור ממכס, נדבר בדיוק על המדיניות, על איך זה עובד. כמובן שבסביבת מכס אפס, שממילא יש הפחתה חד צדדית, וולונטרית של מדינת ישראל, על רוב פרטי המכס, על רוב תעריף המכס, בטח מפרק 25 צפונה, פחות במזון, אבל מ-25 צפונה, אז ברור שחלק מההפחתות האלה, אם תוכנית מכס אפס ושאר ההוראות השעה יוארכו, אז חלק מההפחתות במסגרת הסכם הסחר עם דרום קוריאה הופכות להיות חסרות משמעות, כי ממילא גם אם אני לא אביא את זה מדרום קוריאה, אלא אביא את זה מסין, אביא את זה מווייטנאם, או אביא את זה מקמבודיה, גם ככה המוצרים יהיו פטורים ממכס, ועדיין אנחנו נראה שיש איים שונים שבהם תוכניות מכס אפס למיניהם לא חלו, כפי שאמרה גם הרב מקודם בנושא של רכב, הפחתות המכס הכלליות לא חלו בדיוק כדי לתת מקום להסכם עם דרום קוריאה, יש עוד מוצרים אחרים גם במזון, גם בדברים אחרים שהפחתות לא חלו, ולכן יהיה לזה מקום, אבל בסופו של דבר אתם תצטרכו, ולכל יבואן מדרום קוריאה צריך לבדוק האם ההסכם נותן לו משהו, והאם ההסכם, גם בלעדי ההסכם הוא מסתדר והוא לא צריך, כי זה יכול, יש פה עניינים של פרוצדורות, של תעודות מקור או הצהרת חשבונית, ואם אני פטור מאלה במכס, אז זה גם חוסך לי את הצד הבירוקרטי. אז זה ככה לתשומת לב. בואו נמשיך עם ההסכם שלנו יותר אל העומק. אז הנה, באותה טיוטה פורסמו דברי ההסבר, בואו נקרא מה הם אומרים. הסכם הסחר החופשי במדינת ישראל דרום קוריאה אושרר על ידי ממשלת ישראל בהחלטת ממשלה מ-17 במרץ 2022. ההסכם עתיד להיכנס לתוקף ב-1 בדצמבר 2022. בצו זה מוצע לתקן את צו תעריף המכס והפטורים ומס קנייה על טובין, ועל מנת להטמיע את השינויים הדרושים לצורך יישום ההסכם, כל כפי שיפורט להלן. הפסד הכנסות המדינה ממיסים צפוי לעמוד על בין 220 ל-255 מיליון שקלים בשנה, כסף קטן ביותר במושגי מדינת ישראל, רוב הכנסות המדינה ממיסים שהמדינה תפסיד זה במס קנייה, זה בעצם במס קנייה על הרכבים, שמה בעיקר במכס כמעט, וזה לא יהיה משמעותי כי שוב, כבר מכס אפס הפחיתה את המיסים, אבל במס קנייה, שתוכנית הפחתות המכסים האחרונות שפורסמו לא היו רלוונטיות למס קנייה, פה בהחלט זה יהיה רלוונטי, קרי בעולמות הרכב וחלקי החילוף לרכב, בעיקר שם, אבל לא רק. אז אנחנו יודעים שההסכם יהיה ב-1 בדצמבר 22, שזה מאוד חשוב, סוף סוף אנחנו יודעים את זה,
בצורה ודאית, ולא רק צפוי להיכנס, אלא רואים את זה בטיוטה, ככה שזאת נקודת המוצא שלנו. מה קורה בחודש נובמבר 2022, שזה החודש הזה? אז ביום חמישי, כאמור, פורסמה טיוטת צרף תעברי פמכס הערות הציבור. הערות הציבור הם עד 24 בנובמבר 22, תרשמו את התאריך הזה, זה תאריך שאתם צריכים לדעת, כי אם אתם רוצים להשפיע עוד על משהו מהצד של ישראל, כלומר מהצד שלכם כיבואנים לישראל, אז זה ההזדמנות שלכם עד ה-24 בנובמבר 22, ולאחר קבלת הערות הציבור, חתימת שר האוצר, בהחלט יש, זה יקרה, גם אם לא תושבע ממשלה עד אז, אז יחתום על זה שר האוצר היוצא, אין שום סיבה, זה יקרה, זה כבר לא נושא של כלכלת בחירות, לא ממשלת מעבר, הצו כבר אושר לפרסם את טיוטת הצו, זה יחתם, לא יהיה לנו פה טרגדיה ובלגן הבירוקרטי ישראלי. אז בהחלט אפשר לציין כל התמוצה, שזה באמת יקרה ב-1 בדצמבר. איך בנוי התעריף? איך בנוי ההפחתות? אז היום, אני אמנם, הדברים האלה כתובים בהסכם, אבל היום אנחנו יכולים כבר להיות מאוד קונקרטיים, ולדעת בדיוק איך זה יעבוד בפועל לפי פרטי מכס, כפי שאנחנו עוד מעט נראה לכם את הכל בצורה ברורה. אז זה בנוי ככה, יש מוצרים, וזאת ברירת המחדל של ההסכם, שלגביהם תהיה הפחתה מלאה ומיידית. כלומר, מהראשון בדצמבר המוצרים יהיו פטורים ממכס, לא ממס קנייה, לא ממס קנייה, אלא ממכס. תשאלו אותי, איך יהיה אובדן הכנסות מדינה ממיסים, אמרתי גם ממס קנייה, תשמעו ממני עוד מעט איך זה מתשתרשר למס קנייה, אבל בגדול זה מוצרים שלגביהם, הרוב המוחלט יהיה מוצרים שלגביהם תהיה הפחתה מלאה ומיידית. יחד עם זאת יש גם קבוצות נוספות של מוצרים, יש מוצרים שלגביהם תהיה הפחתה מלאה אבל באופן מדורג, כלומר בסוף התהליך המוצר יהיה פטור ממכס, אבל זה לא שהפטור ייכנס מיד בראשון לדצמבר, ב-1 בדצמבר, אלא ב-1 בדצמבר יהיה הפחתה נגיד של שליש מהמכס, וב-1 בדצמבר שנה הבאה יהיה עוד שליש, וב-1 בדצמבר של עוד שנתיים יהיה עוד שליש. כלומר, יהיו הפחתות שהם יתכנסו באופן מיידי, אבל הם לא יהיו, להפחתה לא תהיה מלאה באופן מיידי, אלא רק חלקית באופן מיידי, אבל התחנה הסופית תהיה הפחתה מלאה. למה? כי יש לנו גם הפחתות שלגביהם התחנה הסופית לא תהיה הפחתה מלאה, אלא תהיה הפחתה חלקית. כלומר, גם בסוף התהליך, לא מלוא שיעור המכס יופחת, אלא רק חלק משיעור המכס יופחת. יש מוצרים שלגביהם לא תהיה הפחתה בכלל, אתם יכולים לדמיין לעצמכם, זה מוצרי חקלאות, כל מדינה בהסכמי סחר במיוחד במגזר החקלאי, שומרת על עצמה יותר מאשר במגזר התעשייתי, זה נושא כמובן לוויכוח, אבל זה כרגע הסיטואציה, בלי השאלה, בלי השיפוט הערכי, האם זה ראוי או לא, אבל זה כרגע, זה המצב. ויש מוצרים, סליחה, עוד רגע נגיע לזה, ויש מוצרים שלגביהם תהיה הפחתה עד כמויות מסוימות, ואנחנו נראה קצת דוגמאות עוד רגע. כמובן, צריך לסנכרן את העניין הזה עם תוכנית מכס אפס והפחתות המכסים השונות, כפי שאמרתי מקודם, כלומר, יש מקרים שבהם כל ההפחתות האלה, תגידו לי, גיל, תודה רבה, מדינת ישראל, תודה רבה לך, לא צריכים אותך, כי ממילא כבר קיבלנו את זה בהפחתות חצדדיות. זה נכון, זה נכון, זה רשת על גבי רשת, זה נכון. אז הנה ברירת המחדל. שימו לב, מי שקורא את התזכיר, מפספס את הסעיף הזה, מיד רואה את הרשימות השונות, הן ארוכות, הן כבדות, המון מספרים, אבל מפספס את הסעיף הזה, אז אני רוצה להקריא לכם את הסעיף הזה, את החצי הראשון שלו. לעניין טובין שחל עליהם הסכם הסחר עם הרפובליקה של קוריאה ומתקיים בהם התנאים אמורים בסעיף 14, יחול פטור ממכס. זאת ברירת המחדל, יחול פטור ממכס, למעט לגבי טובין המפורטים ברשימות שבתוספת ה-18, שלגביהם מנהגו כמפורט להלן. כלומר, אם המוצר שלכם, על פי סיווג המכסי שלו, ה-HS code שלו, הישראלי, לא מופיע באחת הרשימות, חיפשתם וחיפשתם, עשיתם חיפוש, חיפשתם ידנית, עשיתם, ולא מצאתם אותו בכלל באחת הרשימות, פרט המכס שלכם, המשמעות היא שהמוצר פטור מ-day one, מהיום הראשון, מהראשון ל-12. זאת המסקנה, לא הפוך. כלומר, אם אתם לא מופיעים ברשימה, זה לא אומר שאתם משלמים. הפוך. אם אתם לא מופיעים ברשימה, זה אומר שאתם פטורים. הדוגמה המובהקת ביותר, הרוב המוחלט של הרכבים, של רכבי הנוסעים בוודאי, הרוב המוחלט פטור, גם חשמלי,
גם היברידי, גם דיזל, גם בנזין, הרוב המוחלט פטור, למעט טרקטורוני שטח, טרקטורוני מסע, רכבים מסוימים מעל 4.5 טון, אבל הרוב שהם עם הפחתות יותר מדורקות, אבל הרוב המוחלט של הרכבים פטור מ-day one. למה? כי זה כמובן מה שהדרום קוריאנים קיבלו בתמורה להטבות שהם נותנים לנו ביצוא, הרי הם מתחרים באירופים, הם מתחרים באמריקאים, מותגים קוריאנים שמגיעים מתחרים באמריקאים ובאירופים שיש להם הסכמי סחר עם ישראל, ולכן הם אמרו אנחנו רוצים את זה כבר מיידית, זה התועלת המיידית שאנחנו מקבלים. אוקיי, אז זה ברירת המחדל, מה זה הרשימות השונות? אז הנה, סתם אני מקריא לכם איך זה בנוי, ותכף נראה דוגמאות. טובין שזיווגם מפריטי מכס ברשימה א', יהיו חייבים לשיעור המכס הכללי, כלומר רשימה א', זה הכי גרוע, זה אלה שאין הפחתה לגביהם בכלל. טובין שזיווגם מפריטי מכס המפורטים ברשימה ב', תחול עליהם הפחתה משיעור המכס כמפורט בתיאור ב', או שיחול פטור ממכס לגבי כמות מרבית. זאת אומרת, פה יש לנו הפחתה, ויכול להיות רק על גבי כמות מסוימת ולא יותר מזה, ופה יכול להיות שיהיה פה מכסות יבוא ודברים כאלה, מכסות יבוא של פטור מרישיון, מה שנקרא tariff quota, זה קווטה מכסית. מה זה הסינית הזאת, מה זה הקוריאנית הזאת, קווטה מכסית? קווטה מכסית זה קווטה שלגבי החל פטור ממכס, כי קווטה רגילה, מכסה רגילה, זה יש פעמים מכסות שאפשר להביא רק כמות מסוימת ולא יותר. פה הקווטה היא לגבי פטור ממכס, כלומר אומרים לך תביא כמה שאתה רוצה, אבל יש היקף כמותי מסוים שלגביו יש פטור ממכס, אז זה הקווטה המכסית. אז זה רשימה ב'. מרשימה ג' עד ח' זה כבר ההפחתות המדורגות, כלומר בסופו של דבר נגיע להפחתה מוחלטת, אבל זה ייקח זמן. הנה הפירוט, אז אתם רואים רשימה ג' זה שליש, רשימה ג' זה 20% כל שנה, רשימה ב' זה שביעית, רשימה ב' 10%, רשימה ג' לא זוכר, 12%, לא משנה, אז זאת את המתמטיקה, 8.3 כל שנה, ורשימה ח' האחרונה, 6 ושני שליש כל שנה. בסופו של דבר אתם רואים, בסופו של דבר ב-2036, זה יגיע בסופו של דבר, תהיה לפני זה רכבת קלה בתל אביב, אל דאגה, אז תוכלו לבקר את מירב בקלות, ולא תצטרכו לחפש חנייה בלשכת המסחר, תוכלו להגיע בקלות, אבל ב-2036 הכל יהיה מופחת, אבל הרוב כבר יהיה מופחת כבר קודם לכן, הרבה קודם לכן, הרוב לדעתי כבר יהיה מופחת מהראשון בדצמבר. אז כמה מילים על הרשימות ואז נראה דוגמאות. אז הרשימות השונות הן מפורטות בצו, ולכן אני אראה לכם את הטיוטה, אין טעם, לא אשפוך אותה בתוך המצגת כי זה פשוט ארוך וזה היה משביט פה את כל המצגת. הן ארוחות לפי פרטי מכס, ולכן אתם חייבים לדעת מה הסיווג הפריטים שלכם. תקחו את זה מסוכן המכס שלכם, תראו את זה בהצהרת יבוא, הכל בנוי לפי פרט המכס של המוצר, לא לפי המלל שלו. אז אתם חייבים לדעת מה ה-HS code, פרט המכס של המוצר. חשוב מאוד לבדוק את הפריטים, חשוב לבדוק את הרשימות, וזה כבר קשור להערות הציבור. למה זה קשור להערות הציבור? זה חלון הזמן להערות הציבור, כי לדוגמה, מה קורה אם אתם תגלו שהמוצר שלכם מופיע באחת הרשימות, נגיד ברשימה ח', רשימה ח' זה צריך סבלנות גדולה, זה ייקח כמה, למעלה מ-10 שנים עד שתהיה הפחתה. אתם רוצים לבוא ולהגיד, למה אתם לא נותנים לי הפחתת מכס מיידית? התשובה מן הסתם אומרת, כי יש תעשייה מקומית ורוצים להגן עליה, ולכן רוצים לחשוף אותה באיטיות ליבוא. עכשיו, אם עם אלה זה נמצא במכס אפס, אז פחות נורא. אמנם אתם עדיין תגידו, גיל, עם כל האופטימיות שלך, אנחנו לא סומכים על זה שהמכס אפס יימשך, אנחנו חוששים שבפברואר יחזור, ואז אנחנו רוצים לוודא שההפחתה של דרום קוריאה תיכנס מיידי, ואז נכון מאוד שאתם תיכנסו לחלון ההזדמנויות, נכון מאוד שאתם תגיבו עד ה-24 לחודש הזה בדרך אתר התזכירים ותכינו התייחסות, ותגידו זה לא בסדר שאני נמצא ברשימה האיטית, אין תעשייה מקומית מתחרה של המוצר שלי, אין שום סיבה לא שלא ייתנו לי פטור מיידי, ותכינו מכתב, אם תרצו הלשכה תוכל לעזור, אם תרצו, אני אוכל לעזור לכם. אני יכול להגיד לכם שבתוכנית מכס אפס, בהפחתות השונות שהיו של פרטי מכס, גם לשכת המסחר וגם אנחנו היינו מעורבים, והצלחנו להביא לתיקונים, כלומר הצלחנו לגרום לזה שירחיבו את הרשימות בפטורים. לדוגמה, כל נושא המזגנים, הייתה דוגמה של פעילות במוצרי הקירור, הייתה פעילות מסיבית שבאמת הגדילה את התחולה
של ההפחתות. אז זה, שימו לב, חלון ההזדמנויות שלכם להערות הציבור. אותו דבר גם עם היצואנים, יצואנים יקרים, יש רשימה מקבילה, לא מופיעה בתעריף המכס, מופיעה בהסכם הסחר עם קוריאה, של ההפחתות שמה. אז אם אתם מגלים, וגם שמה ייכנס ההסכם לתוקף עכשיו, אז אם אתם מגלים שגם אתם, יש לכם הפחתה איטית, אז אתם צריכים לפנות למשרד הכלכלה בישראל, למנהל סחר חוץ, ולהגיד לו, הצילו, תעזור לנו, למה מקפחים אותנו, למה אנחנו הפחתה דרגתית, אנחנו רוצים הפחתה למוצרים שלנו כבר מהיום, ולא בעוד 10 שנים, ואז יהיה צריך להפעיל את הלחץ דרך משרד הכלכלה, על ממשלת דרום קוריאה, כדי לעשות את זה. יש תמיד מגעים, יש תמיד מהלכים, יש תמיד עדכונים, תמיד בודקים את הרשימות, ולכן זה משהו שצריך לעשות. אז זה חלון ההזדמנויות, בסדר? אז יבואנים, יש לנו חלון קשיח, 24 בנובמבר. יצואנים, כמה שיותר מהר, מול משרד הכלכלה, מול סחר חוץ, נוכל גם לסייע. אז בואו עכשיו, אני יוצא רגע, מפסיק רגע את שיתוף המצגת, ואני אשתף את הצו עצמו. הנה הוא, זאת, זה, זה, ככה, זה, ככה זה ירד מהאינטרנט. ייכנסו לאתר תזכירים עם k.org.il, תוכלו לראות את טיוטת הצו הזה, הכל מפורסם, הכל קיים, אין סודות, הכל נגיש, גם אני משוכנע שמרב תעלה את הוובינר, אז יהיה לכם קישור כמיטב המסורת גם אל הטיוטה, אז תוכלו לראות. טוב, אז זה הצו, מפה גזרתי את הכל, לא, תשמחו עליי שעשיתי copy-paste ולא יותר מזה, הנה הטבלה שלנו, והנה הרשימות. אז בואו נתחיל, זאת רשימה א', מכס מלא, אתם רואים, בנויה לפי תעריף מכס. מי שקצת בקיא בתעריף המכס, רואה פה מוצרי מזון חקלאות בלבד. בשר, דגים, מוצרי חלב, והרשימה ממשיכה, וממשיכה, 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 ומגיעה עד פרק 22 ו-23, ששם זה מוצרי טבק, וקצת ב-35 גם שם יש איזה סוג של תמציות או דברים כאלה. אז אלה המוצרים שלגביהם לא יהיו הפחתות בכלל. בכלל לא יהיו הפחתות. עכשיו, אם אתם סבורים שאין הצדקה לזה, כי אין תעשייה מקומית של המוצר הזה, אז חברים, זה הזמן שלכם להרים דגל. עכשיו, איך אתם עושים את זה? אתם רואים, יש פה פרטי מכס עדכניים, ממש עדכניים. תעברו על הרשימה עם סוכן המכס שלכם ותראו איפה אתם נמצאים. אני שוב מזכיר, חלון הזמן עד 24 בנובמבר, אין הרבה זמן, אז זה הזמן שלכם לעשות את העבודה. זה הרשימה הכי גרועה, לא טובה לכם. עכשיו, יותר מזה, זה גם מזון, יש סיכוי טוב שגם מכס אפס ושאר ההפחתות לא נמצאות שם. זאת אומרת, זה הצ'אנס שלכם לשדרג את מעמדכם, אם אתם מייבאים מדרום קוריאה, כי ההפחתות הכלליות הגורפות על חלק גדול מהמזון לא נמצאות. שם זה תמיד יותר איטי, ולכן תבדקו אם אתם נמצאים שם. זה אחד. רשימה ב', זה הפחתה עם מכסות. אז אתם רואים שפה יש הפחתות חלקיות, וחלק זה רק על כמות, וגם פה אתם רואים את הכוכבים שלנו, זה תמיד מזון. לא משנה איזה פרק מדויק, יש פה ירקות, יש פה פירות, יש פה מוצרים מעובדים יותר, יש פה מיצים, אתם רואים את זה כאן, אותו דבר. מכאן אנחנו עוברים לרשימות של ההפחתות המדורגות. יש, ופה זה כבר מישמש שלא יאומן. מישמש מקיף, יש פה הכל, יש פה מוצרים תעשייתיים, יש פה פלסטיק, יש פה גומי, יש פה טקסטיל, אני מרפרף כל אחד, תסתכלו אחרי זה ותראו, יש פה אלומיניום, יש פה זכוכית, יש פה מוצרי מתכת פשוטים, יש פה מוצרים, מוצרי קירור, יש פה מוצרים הזה, מיזוג, יש פה מוצרים אלקטרונים, יש פה מישמש שלם של כל מה שאתם רוצים, של הפחתות הדרגתיות. כלי רכב רגילים לא מופיעים פה באף אחד. זה בדקתי. מיעוט מאוד מופיע פה, מעט מאוד. הרוב המוחלט של כלי רכב לא נמצאים, כלומר הפחתות מיידיות. אז תעברו על הרשימות, תראו אם אתם נמצאים שם, ואם כן, תרימו כל זעקה מרה. ותגידו, לא יכול להיות שאנחנו עם הפחתה איטית, בשעה שאין ייצור מקומי של המוצרים האלה, למה אתם לא נותנים לנו ליהנות מכל הטוב הזה כבר עכשיו. אותו דבר גם שימה ד', גם פה מישמה שלם של מוצרים, המון, בתחום הכימיה, אין סוף, באמת, אין טעם להעלות את הרשימה, טקסטיל, מוצרים תעשייתיים אחרים, כל פרטי המכס מככבים לנו פה, יש פה רשימה מאוד מאוד גדולה, מוצרי ריהוט גם פה אנחנו רואים, יש הפחתה ב7 שנים, גם כן ריהוט,
אם יש לנו הפחתה בעשר שנים, מזון, חלק מהמזון נתנו לו הפחתה, אבל הפחתה איטית של עשר שנים. כמובן, מה שלא מופיע בשום רשימה, אתם זוכרים, גם במזון, תמצאו מוצר מזון שלא מופיע באחת הרשימות, זה אומר שהוא פטור מיידית, זה המשמעות. וכולי. ככה עברנו על הרשימות, והפחתה ב-12-15 כמעט, וכמעט ואין לנו פרטי מכס כאלה. אז זה בעצם המבנה של תעריף המכס, אתם חייבים לעצמכם לעבור על הרשימות השונות. זה המסר בעת הזאת שאני חייב להגיד לכם. מכאן הבאתי לכם את דברי ההסבר שהבאתי בתחילת הדברים, מכאן הבאתי. אז עד כאן בעצם הצד, נקרא לזה הפרוצדורלי הפחתתי של כמה של הפחתות המכסים. מכאן עכשיו אני חוזר רגע אל המצגת שלנו, ותכף אני אסוף גם כבר שאלות, כי אני רואה ששאלו שאלות. מכאן אני חוזר אל המצגת ונמשיך, ונמשיך בעוד כמה נקודות. בואו נראה אם שאלות אני ארצה לענות עליהן עכשיו או בהמשך, אז בואו נראה רגע. מה יש פה? אין שאלות, יש מרב, כמובן שעזרה לכולם, ושלחה לנו את הכישורים כבר של התזכירים והטיוטה והערות, אז הנה, יש לכם את הכל פה לפניכם. אם אין שאלות זה לא טוב, זה אומר שהכל ברור, שזה לא מאמין, או זה אומר שאתם לא בהקשבה מלאה, שאתם לא עושים שום דבר, אז זה חבל, זה ההזדמנות עכשיו לשאול, אז אם יש שאלות, אתם מוזמנים. טוב, עכשיו בואו נדבר על גלי המקור. כדי שמוצר ייחשב כמקורו, זה אגב גם ליצואנים וגם ליבואנים, זה לא משנה, בשני הכיוונים. כדי שמוצר ייחשב כמוצר שמקומו במקורו בישראל או מקורו בדרום קוריאה, יש צורך לעמוד בכללי המקור, כי זה לא, מצד אחד אולי מלפפון שגדל בישראל, אז אנחנו מבינים, או בדרום קוריאה, אנחנו מבינים שהוא מקורו שמה, אבל מה דינו של מוצר שעבר תהליך עיבוד או עבודה בישראל או בדרום קוריאה, האם הוא יחשב כישראלי או לא, או כקוריאני או לא? אז קודם כל יש צורך שהפעולות של שיעשו או בישראל או בדרום קוריאה יהיו יותר מהפעולות הבלתי מספיקות, יותר מפעולות זניחות, תכף נראה מה זה אומר, מה הם הפעולות האלה, נראה לכם תכף את הרשימה. אז קודם כל זה אחד. שתיים, יש כללי מקור ספציפיים לפי ה-HS code, כלומר לכל מוצר יש לו כלל מקור שלו, זה לא כמו בהסכם עם המרקוסור, מדינות דרום אמריקה, אורוגוואי, פרגוואי, ארגנטינה, ברזיל, שיש כלל גורף לגבי כל הדברים, או עם ארצות הברית שזה כלל גורף, אלא זה יותר דומה למבנה של ההסכם עם הייחוד האירופי, ואפטה וטורקיה, ששם לפי סיווג הסופי של המוצר הסופי, אנחנו יודעים אילו פעולות או אילו ערכים מוספים, או מה צריך לעשות כדי שהמוצר יחשב כמקורו בישראל ובדרום קוריאה. אז אני לא יכול לעבור איתכם עכשיו על כל כללי המקור, אנחנו לא נסיים את זה בחיים. אז לכן אני רק נותן לכם דוגמה מפרק 87 לרכב, כי שוב, זה אוכלוסייה מעניינת. אז הנה, 87.1 עד 87.16, זה בעצם כל עולם הרכב. אז אפשרות אחת כדי שמוצר יחשב כמוצרו, מוצר שמקורו בקוריאה, זה יצור מחומרים מכל פרט אחר, זאת אומרת, צריך שינוי סיווג ברמה של 4 ספרות, שכל החומרים הזרים, הלא קוריאנים והלא ישראלים, כל החומרים הזרים, הסינים, התאילנדים, האחרים, שמשמשים בייצור המוצר, יעברו שינוי סיווג ברמה של 4 ספרות, רכב מסווג ב-803, אז שכל חומרי הגלם יהיו לא ב-87.03, בכל פרט אחר, זה אפשרות אחת, או אפשרות שנייה, או חילופי, או זה, או זה, אפשרות שנייה, יצור שבו ערך החומרים שאינם מקוריים, אינו עולה על 60% ממחיר פריט המופר בשער המפעל. זאת אומרת, אם המחיר X-Works של הרכב הוא $20,000, אז אנחנו יכולים שחומרי הגלם הזרים, הלא קוריאני והלא ישראלים, יהיו עד 60% מ-$20,000, כלומר עד $12,000 יכולים להיות לא מקוריים. וזה כמובן חשוב לכל הרכבים החשמליים וההיברידיים, ששם המרכיב הסוללה הוא מאוד מאוד משמעותי מהערך של המוצר, והסוללה היא יכולה להיות סינית ולא קוריאנית, ואז תמיד שואלים מה קורה עם הסוללה, רק העלות של הסוללה היא $8,000, והשאר, כל האלקטרוניקה זה $2,000, ואנחנו מוכרים את הרכב ב-$20,000. אז האם במקרה כזה אנחנו נעמוד? אנחנו אומרים כן, בגלל שבסופו של דבר המרכיב הסוללה הוא פחות, ושאר החומרים הסיניים הוא פחות מ-60% ממחיר המוצר בשאר המפעל, לכן המוצר ייחשב כמוצר שמקורו בקוריאה. כלומר, קוריאנים דאגו פה לתעשייה שלהם, ונתנו מרווח סובלנות מאוד גדול, כדי שגם רכבים חשמליים והיברידיים קוריאנים ייהנו מהפטור ממכס. אותו כנ"ל חל כמובן גם ליצואנים ישראלים.
כלומר, גם אתם יצרנים ישראלים שמייצרים מערכות השקיה, שמייצרים מוצרי אלקטרוניקה כאלה ואחרים, ציוד מחשבים, ציוד אלקטרוניקה, ציוד תקשורת, דברים כאלה, אז תרופות או דברים כאלה, אז גם במקרים כאלה נותנים לנו מרווח סובלנות מאוד יפה של או שינוי סיווג ברמת ארבע ספרות, או שמרכיב חומר הגלם הזר, הלא ישראלי והלא קוריאני, לא יעלה על 60% ממחיר פריט הטובים של המפעל. כמובן, אני נתתי את זה בדוגמה לפרק 87, צריך לראות את כללי המקור, נתתי, דיברתי על תרופות או על דברים כאלה, אבל לתרופות, נגיד בפרק 30.04, יש כלל מקור אחר. לאלקטרוניקה ב-85.43 או 85.17 ציוד תקשורת, יש פרט, כלל מקור אחר. אז צריך לראות את כלל המקור שחל על פרט המכס של המוצר הסופי, ואז נדע איפה אנחנו עומדים. זה מופיע בתוך ההסכם. בתוך ההסכם יש נספחים, אפשר לראות את זה, ההסכם זמין, ניתן להורדה מאתר האינטרנט של משרד הכלכלה, יש כבר גם הודעה שמירה והצוות פרסמו באתר של לשכת המסחר, ותוכלו לראות את זה גם שם, יש קישור להודעת הדובר ולחומרים ולכל הדברים, אז תוכלו לראות את זה שם. אז זה כללי המקור. הנה, כמובן חייבים שתהיה מעבר לפעולות הפשוטות, אז הנה הפעולות הפשוטות, פעולות שימור להבטחה שהטובין יישארו במצב טוב בזמן ההובלה, מחלפה פשוטה של אריזה, רחיצה ניקוי, פעולות פשוטות של צביעה וליטוש, גיהוץ, צביעה, קילוף, חידוד, ניפוי, הדבקת תוויות, דילול במים, בדיקה או בדיקת איכות, בדיקה קיול פשוט, מילוי פשוט של בקבוקים, הרכבה פשוטה וערבוב פשוט, ושחיטה או צירוף של שתיים או יותר מהפעולות האמורות. תמיד השאלה ששואלים אותי בהקשר הזה זה מה זה הרכבה פשוטה, מה היא פשוטה ומה היא לא פשוטה. כי המון דברים קורים היום של אסמבלי, של הרכבה, ובגדול המבחנים שפורטו, ובהסכם הזה אגב יש גם כמה קריטריונים נחמדים שכבר כתבו אותם, בגדול אני אתמצק לכם כרגע, יש צורך בפשוט, זה לא פשוט, הרכבה לא פשוטה זה הרכבה שבה יש צורך בכוח אדם מיומן, במכשור, היא לוקחת זמן, זה לא משהו של הרכבה של שני חלקים, אלא כמות רבה של חלקים, שהרכבה היא יותר מפשוטה, להכניס בית מנורה, נורה לבית נורה, זה לא הרכבה, זאת הרכבה פשוטה. לקחת ולעשות אסמבלי על במוצר של נגיד מכשיר קירור, ולהרכיב שם גם מדחס, וגם אלקטרוניקה, וגם פלסטיקה, וגם לצרוף תוכנה, וגם לעשות בקרת איכות וכל הדברים האלה, זה כבר בוודאי יחצה את מעגל ההרכבה הפשוטה, וזה תמיד כל מקרה לגופו, case by case basis, אז אם רוצים להתייעץ, אתם מוזמנים להתייעץ. אז, אנחנו, אני מסכם, אני חוזר רגע לשקף הקודם, אנחנו צריכים שגם פעולות שהן יהיו מעבר לפעולות הבלתי מספיקות, זה מה שראיתם עכשיו, וגם אנחנו צריכים לעמוד בכללי המקור הספציפיים שבנויים לפי ה-HS code של המוצר. גם וגם. ובנוסף, כמובן, אנחנו צריכים שתהיה הובלה במישרין מקוריאה לישראל. הובלה במישרין זה לאו דווקא הפלגה ישירה, זה יכול להיות גם שיטעון, זה יכול להיות גם עצירה בארץ ביניים, ובלבד שהמוצר יישאר בפיקוח המכס במדינה מייבאת ולא ייכנס לסחר של אותה מדינה. מאוד דומה להסכם עם האיחוד האירופי. אוקיי. רגע, בואו נראה אם יש לנו שאלות שנענה עליהן עכשיו. אוקיי, טוב, אז טל שואל, לא ראיתי את נוסח ההצהרה שאמור להופיע לחשבונית, אז אם תיכנס להסכם או תיכנסי להסכם, אז אפשר לראות את זה בתוך ההסכם, יש את הנוסח המדויק של הצהרת חשבונית, נוסח פשוט, לא חדש, לא מחודש מיוחד, אבל תיכנסו לנוסח של ההסכם ותראו את זה בתוך הזה. אין לי את זה פה בתוך המצגת, אז אני לא יכול להציג. אוקיי, עכשיו באמת אנחנו, וזה טל מהשאלה שלך, שלך, בדיוק מכאן זה לוקח אותנו קדימה לנושא של המסמך, הדוקומנט, כי אנחנו יודעים, וזה נקבע בשורה ארוכה של פסיקה, של מסמך העדפה בין אם הוא תעודות מקור, ובין אם הוא invoice declaration, הצהרת חשבונית, זה מסמך קונסטיטוטיבי. כלומר, גם אם המוצר יהיה בוודאות מקורו בקוריאה, עדיין אם זה יגיע פה לישראל בלי תעודת מקור, המוצר לא ייהנה מהפטור ממכס, לא ייהנה. כלומר, אנחנו צריכים מעבר למהות גם מסמך, והמסמך הוא קונסטיטוטיבי, הוא מקים את הפטור. בהיעדר מסמך, לא יהיה ניתן לקבל את הפטור, ובהיעדר מסמך שיוגש בזמן
כלומר, לא יאוחר משעת התרת הצרת היבוא, לא יהיה, אין הגשה מאוחרת של המסמך הזה, אין. זה חייב אחרי לתת אותו לסוכן המכס, לפני שהוא משדר את הצרת היבוא למכס. אז איזה מסמכים צריכים? אחד, תעודת מקור, זה אפשרות אחת, שהיא או נייר או אלקטרונית, ההסכם מדבר גם על האלקטרונית, איך היא תראה בדיוק, אני עוד לא יודע להגיד האלקטרונית, אנחנו מחכים מן הסתם בימים הקרובים, המכס יוציא נהלים, ואז אנחנו נראה בדיוק. הנוסח של תעודת המקור מופיע בהסכם, באחד הנספחים, אז אפשר לראות את זה שמה. יש אפשרות של הצהרת חשבונית, כרגע זה כתוב הצהרת מקור, אבל זה ה-invoice declaration המוכר שלנו, מעל בכל משלוח שערך הטובין הפטורים שבו, הוא מעל $1,000, אז אפשר לתת הצהרת חשבונית, כלומר, סליחה, תיקון, רק שנייה, עוד פעם, אפשר הצהרת חשבונית, אם הערך הטובין שלגבי מבקשים את הפטור, הוא עד $1,000, ארצות הברית, אז אני לא חייב להיות יצואן מאושר עם authorization number. כל יצואן יכול לתת הצהרת חשבונית במקום תעודת מקור. אם ערך הטובין הפטורים שבמשלוח, הטובין שאני רוצה לתת להם מעמד מקור דרום קוריאני, הוא מעל $1,000, המשלוח יכול להיות גם $1,000,000, אבל אם ערך הטובין שלגביהם אני רוצה לתת הצהרת מקור דרום קוריאנית הוא מעל $1,000, אני חייב להיות יצואן מאושר, להיות authorized exporter, צריך לקבל מספר מהרשויות. אותו כנל בדיוק ביצוא מישראל לדרום קוריאה, אתם יצואנים מכירים את זה כבר מייצוא לאיחוד האירופי, מכירים את זה מארצות הברית, אז אותו דבר יש לנו גם בדרום קוריאה. אימות מקור, איך מתבצע אימות מקור? אנחנו יודעים, היצואנים שבכם כבר, אתם מכירים את זה, שמעת לעת הם מבקשים מכם להוכיח שבאמת המוצר עומד בכללי המקור, כלומר שזה לא סחורה סינית שרק עשתה סיבוב בישראל ויצאה, אלא זה סחורה באמת שעומדת בכללי המקור, אז אימות המקור נעשה באמצעות רשויות המכס. כלומר, המכס הקוריאני יפנה למכס הישראלי, והמכס הישראלי יפנה אליכם, ויגיד, תוכיחו לי שהמוצר עומד בכללי המקור, בדיוק כמו אימות המקור עם הייחוד האירופי. ואותו דבר גם יקרה הפוך, המכס הישראלי יפנה למכס הקוריאני, והמכס הקוריאני יפנה לספק שלכם, יבוא ויגיד, תראה לי נתונים תומכים שהמוצר עומד בכללי המקור מהכיוון הזה. אז זה באמצעות רשויות המכס, זה לא פנייה ישירה של רשות המכס אל היבואן או היצואן, כמו שקורה בהסכם עם ארצות הברית. לא, פה זה לא פנייה ישירה, אלא זה פנייה באמצעות רשויות המכס. כמה זמן צריך לשמור את התיעוד שתומך במקור הטובין, בין אם אתם יצואנים או יבואנים זה הספק שלכם, לפחות 5 שנים, לא 3 שנים, לפחות 5 שנים צריך לשמור את התיעוד התומך. סעיף 331, סעיף מאוד חשוב לתקופה הנוכחית שלנו, וזה הוראות מעבר לטובין במעבר או באחסנה. כלומר, הסיטואציה, ואני מדבר כרגע על יבואנים, זה אותו דבר יהיה ביצואנים, אבל, סליחה, אני רוצה לתת את זה מיבואנים, כי אני מניח שהרוב מי שצופה בנו כרגע הם יבואנים, והסיטואציה היא כזאת, היום ה-14 בנובמבר, ההסכם ייכנס לתוקף ב-1 בדצמבר. כרגע אם אתם היום משחררים סחורה מהמכס, ובהנחה שהיא חייבת במכס, שהיא לא נמצאת בתוך הפטורים ממכס הכלליים, אתם תצטרכו לשלם מכס על המוצר. לדוגמה, רכב, תצטרכו לשלם 7% מכס, ויש מס קנייה גם על המכס, שאם המס קנייה הוא 80%, אז יש לנו על ה-7% מכס, עוד 80% מ-7%, נגיד עוד 6% מס קנייה, מעבר למס קנייה הכללי, יש גם מס קנייה למכס, כי המכס מעלה את ערך המוצר, והמס קנייה הוא לא רק על מרכיב המחיר סיף, אלא המחיר פלוס מכס, אז יש לנו עוד מס קנייה על המכס, ואחרי זה יש לנו גם מע"מ על המס קנייה ועל המכס. זו אגב הסיבה שאמרתי שההסכם הסחר ייתן גם, יוביל לאובדן של הכנסות המדינה, לא רק ממכס, אלא גם ממס קנייה, כי בעצם על כל דולר, על כל שקל מכס שנחסך, נחסך גם עוד סדר גודל של 80 אגורות מס קנייה שנחסך. אז לכן זה תמיד זה יותר מהמכס עצמו. בכל מקרה, אז אם עכשיו אתם משחררים היום את הסחורה, אתם תשלמו 7% מכס. נדבר על הרכב, כי זו דוגמה מאוד מאוד טובה. אוקיי, אז אתם מבינים, אתם אומרים, בסדר, היום 14 בנובמבר, בוא נחכה עד ה-1 בדצמבר. ב-1 בדצמבר אני רוצה לשחרר. התשובה היא נכון.
אבל כפי שאמרתי מקודם, כדי לשחרר אני חייב מסמך, אני צריך תעודת מקור או invoice declaration, בלי זה אני לא יכול לשחרר את המסמך, את המוצר בפטור ממכס, אבל כבר כל מסמכי היבוא הגיעו לפה, האינבויס כבר פה, הפקינג ליסט כבר פה, השטר מטען כבר פה, הסחורה נמצאת פה, היא נמצאת בנמל, או היא נמצאת בבונדר ווירהאוס, במחסן ערובה, אז מה אני עושה? אני צריך להביא מסמך, מה אני עושה עם הדבר הזה? זו הסיטואציה אחת. סיטואציה שנייה, הסחורה נמצאת בלב ים, היא כבר יצאה, היא שטה לה, אבל היא תיכנס לישראל ב-28 בנובמבר, או ב-4 בדצמבר, ואין לה את הדוקומנטציה המתאימה, אין לה את אותה תעודת מקור, שאני סיפרתי שהיא מסמך קונסטיטוטיבי, שבלעדיה לא יהיה פטור ממכס, אז מה אני עושה? איך אני מצטייד בדברים האלה? כלומר, גם מלאים קיימים שנמצאים כרגע בנמל או במחסן ערובה, וגם סחורה שתגיע בשוטף, איך אני מתמודד עם הדברים האלה? אז שימו לב, קודם כל, נקודה אחת של להציל מטעות, ההסכם נותן מענה גם לסחורה שיוצרה לפני כניסת ההסכם לתוקף, שזה חשוב. כלומר, הייתי יכול להיות עם פרשנות מחמירה דרמטית, שאומרת, רק סחורה שיוצרה בקוריאה או בישראל, אחרי ה-1 בדצמבר, תהיה פטורה ממכס. תהנה ממעמד מקור, נגדיר את זה ככה, תהנה ממעמד מקור קוריאני או ישראלי לטובת ההסכם. לא, לא נכון, זה לא המועד הקובע. המועד הקובע הוא מועד השחרור. סחורה שתשתחרר מהמכס אחרי ה-1 בדצמבר תהיה זכאית להקלת המכס בכפוף לזה שיש לה דוקומנטציה מתאימה. אז איך זה עובד? הנה הסעיף. ניתן להכיל את הוראותיו של הסכם זה על טובין הממלאים אחר הוראות הסכם זה, כלומר טובין שעומדים בכללי המקור, ושבתאריך לכניסתו לתוקף של הסכם זה נמצאים במעבר, בטרנזיט, אצל הצדדים, בהחסנה זמנית בפיקוח המכס או באזורים חפשיים, זאת אומרת, עדיין לא שוחררו מהמכס, בטרנזיט, במעבר, בים, נמצאים בבונדד ווירהאוס, נמצאים בנמל, בנמל עדיין, לא משנה, אבל לא שוחררו מהמכס. בכפוף להגשה לרשויות המכס של הצד המייבא, בתוך 12 חודשים מאותו תאריך, תאריך זה מהראשון לדצמבר 2022, כלומר יש לנו בעד סוף נובמבר 2023, של הוכחת מקור שנעשתה בדיעבד, יחד עם המסמכים המראים שהטובין הובלו במישרין. כלומר, הסחורה נמצאת היום בבונדד, במחסן הערובה, אנחנו לא משחררים אותה. אנחנו מחכים ל-1 בדצמבר. אנחנו נצטייד ב-1 לדצמבר במסמך של תעודת מקור שהוצאה בדיעבד, issued retrospectively, אנחנו מכירים את זה בהסכם, יש את הדבר הזה של הוצאה בדיעבד, כי היא הוצאה בדיעבד, כי היא לא הוצאה בנובמבר, אי אפשר גם להוציא אותה בנובמבר, גם אנחנו נרצה, כי עוד אין הסכם בנובמבר, אז אין מה להוציא. אנחנו נוציא אותה בדיעבד ב-1 בדצמבר, ב-2 בדצמבר, ב-3 בדצמבר, לא משנה, עד 30 בנובמבר 2023 אני יכול להוציא אותה בדיעבד, אני יכול 12 חודשים אחורה להוציא אותה בדיעבד, אני מוציא אותה בדיעבד, issued retrospectively, מראה שהטובין הובלו במישרים, וככה משחרר את זה מהמכס. כמובן, אני חייב שזה יהיה בעת השחרור מהמכס. כלומר, אם יש לי סחורה שאני רוצה לשחרר אותה ב-10 בדצמבר, אני חייב שאת המסמך הזה יהיה לי אותו עד ה-10 בדצמבר 2022, issued retrospectively, ואז אני נותן את זה לסוכן המכס, אני מראה שיש גם הובלה במישרים, נגיד שטר מטען ישיר או דברים כאלה, ואז אני מצרף ואני יכול לשחרר את זה בפטור ממכס. יכול להיות שהסחורה נמצאת עכשיו רק יוצאת מהנמל בדרום קוריאה, היא תגיע לישראל בשני בינואר, אז במקרה וכבר הסחורה יצאה, אז אני יוציא אישוד רטרוספקטיב, אני יכול כבר עכשיו, לא עכשיו, מהראשון בדצמבר, עכשיו עוד אי אפשר להוציא כי אין הסכם עוד, בראשון בדצמבר הקוריאני יוציא לי אישוד רטרוספקטיב לי, הסחורה תגיע בינואר, אני אצרף את תעודת המקור שהוצאה בדיעבד אל מסמכי היבוא, תן את זה לסוכן המכס, וככה אני אשחרר. זה בעצם הוראת המעבר. אני מניח שבנועל שרשות המיסים תוציא בימים הקרובים, זה יופיע בצורה מדויקת, ויהיה כתוב בדיוק איך זה קורה, אבל זה המנגנון. ולכן המשמעות היא שתערכו כבר עכשיו מול הספקים שלכם. תערכו כבר עכשיו מול הספקים שלכם, וגם תעדכנו מצד שני את ואתם יצואנים את הלקוחות שלכם בקוריאה, שאם הם לא לחוצים לשחרר את המשלוח היום, והם יכולים לחכות אותו עד הראשון בדצמבר, לחכות איתו אז שיחכו.
בהנחה שהמוצר חייב במכס בקוריאה, וההסכם השכר יעזור ויפתור אותו ממכס. אז תהיו ערים לדבר הזה. שאלות שנשאלתי ואני עדיין לא יודע את התשובה ואני מברר אותם, זה האם אני יכול, האם אני צריך את ה-issued retrospectively לכל חשבון בנפרד, כלומר יש לי נגיד 10 שלדות באינבויס, אז ויש לי 100 אינבויסים, האם אני יכול להוציא הצהרת חשבונית אחת שתרכז את כל ה-100 אינבויסים, את כל השלדות שבכל ה-100 אינבויסים, או שאני צריך לכל אינבויס בנפרד, אני לא יודע, אני שואל את המכס ונעדכן בהמשך, בדיוק מה תהיה הפרקטיקה, אבל בסופו של דבר אני משוכנע שימצאו לזה, פתרון. מס קנייה, עדי מתקן אותי ל-83%, כמובן, אני מנסה רק להיות עגול בדוגמאות, אז נכון, יש גם מס קנייה לפעמים קצת יותר, ואם אתה רוצה להיות מדויק, תוריד גם את הטבת המיסוי הירוק, אז כבר תאבד את ה-83%, יהיה לך קצת פחות. בוא נהיה פשוטים עם הפרטים, לא צריך להיכנס כרגע לכל ה... לכל הניואנסים. נקודות למעקב ליבואנים. אז עדכון הספקים על מועד הכניסה לתוקף של ההסכם, אני הבנתי שלא כולם עדיין יודעים בדרום קוריאה את הסיפור הזה, אז צריך להדכן אותם. סך הכל ישראל היא לא שותפת השכר הכי גדולה של קוריאה, אז אני מניח שיש להם, זה לא צף בראש הדברים שלהם, צריך להדכן אותם גם ליבואנים וגם ליצואנים. להתקן את הספקים על כללי המקור, אם אתם יבואנים, אז שהספקים ידעו מה כללי המקור, שידעו שיש את האופציה הזאת, שיכירו, שיבינו מה קורה. צריך להתקן את הספקים על פורמט תעודת הצהרת המקור מההסכם, שידעו כבר איך זה נראה, מניסיוני, ממה שבררתי כרגע עם לקוחות שלי, עדיין הקוריאנים לא מבינים בדיוק מה רוצים. צריך לטפל בתקופת המעבר, צריך לטפל גם בתקופת המעבר, מה שאמרנו כרגע. זה נקודות למעקב ליבואנים. ליצואנים, גם כאן, מועד הכניסה אנחנו יודעים, צריך להכיר את כללי המקור בזווית שלכם, לבדוק את זה. לקבל ייצור יצואן מאושר, כדי שתוכלו להנפיק invoice declaration, ולא תהיו כפופים דווקא לתעודת מקור, ותקופת המעבר תעדכנו את הספקים, את הלקוחות שלכם שזה יקרה. זהו, רגע, מה קרה? הנה הוא. מוזמנים לשמור איתי על קשר, זה המייל שלי, הנייד, אפשר לקרוא בפייסבוק, המצגת כפי ש... מירב אמרה, תעלה לאתר וגם ההקלטה, ככה שיהיה לכם את כל החומרים. זה הזמן שלכם לשאלות. אם יש, אני אשמח להשיב, ואם לא, אז ניפרד עד הוובינר הבא. או הערות, מירב, רז, אם יש לכם, כמובן, חופשי. לא, לי לא אין הערות, מאוד מעניין. אנחנו מצפים כמובן לפרסום של הוראות הנועל על ידי המכס. לצערנו אמר בכנות, היו מקרים שהוראות הנועל התפרסמו באיחור רב, אחרי שהסכמי שכר נכנסו לתוקף עם קולומביה ופנמה, למשל, ראינו את זה. אנחנו מקווים שזה לא יהיה המקרה. אנחנו כמובן נעדכן אתכם באתר של לשכת המסחר ברגע שזה יקרה. מוזמנים ככה להתעדכן בעוד עדכונים שנוגעים להסכמי סחר, לתקינה, ליבוא, למכסים, בעמוד של לשכת המסחר, לשונית סחר בינלאומי, יבוא, מכס ותקינה. זה היה נועד כדי לאפשר לאנשים לשאול עוד שאלות, אני רואה שאין. רז, יש לך מה לסכם? לא, רק נחזור על הקריאה, תנצלו את הזמן, אם אתם מזהים פרטי מכס שאתם רוצים להשפיע עליהם, אז עכשיו זה הזמן, תעברו על הפרטי מכס, ואם יש שערות, אז כמה שיותר מהר להביא. יופי, אז אני רוצה להודות מאוד לגיל ולכם שהצטרפתם אלינו, ותקבלו כמובן את המייל המסכם בהמשך השבוע. תודה רבה מירב על הארגון, לגיל, להרצאה. המשך יום טוב. המשך יום טוב. להתראות לכולם. להתראות לכולם, ביי ביי, תודה.